שלום צופי יוטיוב, כאן איתכם נדב שלוש, והיום אנחנו בשיעור השלישי של ויזואל בייסיק. היום אנחנו נתכנת, ובשיעור הרביעי, השיעור הבא, אנחנו נלמד איך לעצב את בעצם את הבוטון, את הכפתור. כפתור, טולבוקס, הנה בוטון, רואים? אוקיי. אז בוא נלחץ פעמיים על הבוטון, ובשיעור הבא אנחנו בעצם אנחנו נעצב את הכפתור, נלמד לעצב כפתורים. יפה. אוקיי, קודם כל בוא נשנה את זה. אתם רואים פה טקסט, נכתוב פה נדב. עכשיו באחד מהשיעורים הבאים, אולי אני אעלה את זה בשיעור החמישי, אני אעלה מה ההבדל בין טקסט לנאים. אבל בינתיים לא נתעסק בזה. אוקיי, בוא נלחץ. אז יש לנו בוטון קליק. אוקיי? אז מה קורה בעצם שאני לוחץ על הכפתור? אוקיי, בוא נלחץ על פרוג'קט. Add Windows Form, ויש לנו כמה אפשרויות: Class, Model, User Control, WPF. בקיצור, אני אומר כדאי לכם כבר לפתוח Windows Form, גם Model, אבל זה כבר משהו, זה משהו אחר, זה נפתח לך כמו CMD. זה מודל? אז לא. אז בוא ניכנס לווינדוס פורם, כמו פורם אחד. אוקיי, נלחץ על הפורם. אז יש לנו פה טקסט פורם 2, אז נשנה את השם ל-Hello. נלחץ ונכתוב פורם 2.show. אז למה אנחנו כותבים? אז בעצם מה אני אמרתי לו? פורם 2, תראה לי את פורם 2 שאני לוחץ על הכפתור. אז למה? אם אנחנו בוא דקה נלחץ סטארט, נלחץ על נדב, נפתח פורם. אם אנחנו נעשה ככה, הוא לא מבין. אני אומר לו כאילו, זה אותו דבר אם אני אגיד, בוא נגיד ככה, זה נגיד אני אומר לו, כפתור פורם 2. מה אבל פורם 2? כי בהגדרות אפשר להגדר גם שפורם 2, אני יכול לשנות לו את הצבע בעזרת הכפתור. אז נכתוב שואו, כדי שנראה אותו. שואו, פשוט. לא שואו דיאלוג, לא שואו אייקון, לא שואו, פשוט. אז כן, נפתח לנו כזה דבר. מגניב. מגניב מאוד. בוא נעשה message box גרשיים. כן. גם פה אני אומר לו, נקודה שואו, תראה לי את ההודעה. עכשיו בוא נלחץ סטארט שנייה, נלחץ על נדב. לא כתבנו פה כלום, אז הגרשיים, למה עשינו פה בעצם גרשיים? בעצם הגרשיים, אני אומר לו, מפה תתחיל ומפה תפסיק את ההודעה. בוא נכתוב Hello World. ונעשה פה פורם 2.show. נלחץ. אוקיי, הלו וורד. והנה. אוקיי. כאן אני הייתי איתכם נדב שלוש. אני אשמח לסאב ולייק. ויאללה. ביי, ובשיעור הבא אני אלמד אתכם איך לעצב את הכפתור. יאללה, ביי.